כשהוא חזר חזרה מהביקור שלו בארץ ישראל, הוא עבר איזשהו אירוע בריאותי באונייה. אני לא זוכר כעת מה. אם זה היה התקף לב או שזה היה משהו מעין זה, אבל משהו מאוד לא טוב. כשהוא עבר את האירוע בשלום, אז ניגש אליו הרופא שטיפל בו, זה היה הדוקטור וולך המפורסם, המייסד של בית רפואה שערי צדק, שהוא גם היה בספינה הזאת, והוא זה שנתן את הטיפול לרבי הרייץ. הוא ניגש ואמר לרבי הרייץ שהוא מבקש סליחה. ועל מה הוא ביקש סליחה? על זה שהייתי באונייה. מה הפירוש? כיוון שהייתי באונייה, הקדוש ברוך הוא יכל להביא לך דבר כזה באונייה. כי אם לא היית, זאת אומרת, אם לא הייתי באונייה, אז זה לא היה קורה. ולמה זה לא היה קורה? מכיוון שהקדוש ברוך הוא תמיד מקדים רפואה למכה. אז כי היה פה רופא, אז זה יכל לקרות. אבל אם לא היה רופא, אז זה לא היה קורה. והרבי הקודם לא שלל את ההנחה שהוא הניח. לא שלל. המקור לזה הוא מקור כבר בגמרא. בגמרא כתוב שכשבן אדם נכנס לאיזשהו מקום והוא טעון, כמו שאומרים, עם כוח והגנה וכן הלאה, אז היצר הרע אומר לקדוש ברוך הוא, על הבן אדם הזה אתה יכול לבוא, יש לו הגנה, אז אפשר להביא עליו ניסיונות. וזה דבר נורא עדין, וזה לא הנושא שלי בשיעור הלכה, זה יותר מתאים לשיעור השקפה. נורא נורא עדין, כי יש מצב, בדיוק, יש מצב שזה פיקוח נפש, כמו שאומרים, החוט הדק בין המצב שאתה מביא על עצמך משהו כי אתה נושא נשק, לבין המצב שאתה בעצם עמדת פה להגנה והצלת יהודים, המצב הוא, החבל הוא מאוד עדין, הוא מאוד מאוד דק. וזה נושא לשיעור, לא לעשר דקות, אלא לשעה וחצי מינימום, רק על זה, כדי להבין מתי כן ומתי לא. אבל אני חושב, כמו בדברים אחרים, שבכל מקום שהוא ציבורי, ראוי שיהיה אחד שיהיה לו את את הנשק. היום זה נכון, היום זה בית כנסת, אם זה, ראוי שיהיה לבן אדם את משהו, במיוחד שזה שבת והמחבלים יודעים שאתה אדם דתי, ואתה בעצם מבחינתם ערום. מבחינתם, כי אתה יודע, לא, כסף אתה לא מטלטל וזה לא מטלטל, מן הראוי שיהיה מישהו אחד בכל מקום שהוא כן, הכל פנים בתקופה המתוחה הזאת, בוודאי שזה ראוי ונכון, אין לי מילים נוספות להגיד את זה. אבל אם אתה שואל אותי סתם כך ללכת עם סכין ברחוב, יכול להיות בתקופה הזאת, מחבא. לא שאני עכשיו הולך לחכים ברחוב. יכול להיות בנה. אני אבין אותך. בוא נגיד, אני אבין אותך לגמרי. אין לי שולי נשק. אני אני חושב שמבחינה ניסיונית והרוכח בשטח שהגז פלפל הוא עדיף על הגז מדמיע, והוא גם עדיף על הסכין. כיוון שהסכין, אתה צריך להיות מיומן בזה, ולא כולנו סכינאים, לא התאמנו על זה, צריך להיות בן אדם שיודע להתעסק בזה. ואילו הגז פלפל זה לא צריך יותר מדי, והוא מצליח במרחק די גדול להשבית אויב ומתנקם. זה עדיף, כן. אה? לא הבנתי? אני חושב אם תכניס סבון כביסה, זה יהיה אותו דבר. לא בדקתי, אבל שמעתי שהוא עוד יותר רחוק מהאחרים, והוא גם כן מצליח אני לא בדקתי, אישית לא בדקתי. דרך אגב, תשובה לגביו, צריך לקחת בחשבון, תמיד צריך להישאר מה שנקרא מאש מוצדדים. כן, כן. כשאתה לוקח סכין, אפילו שאנחנו עם ציציות בגלל שהם מתחפשים ועושים תעלולים לא סימפטיים, ואני מישהו שאתה יודע, איזה שוטר או שוטרת, לא כל כך אני גם כן רוצה לומר, צריך לקחת את זה בחשבון. כן, אני גם כן במיוחד אם אתה נראה מזרחי, אתה יודע, כמו שאומרים כבר, תפסו להגיד את האמת. או כל מיני כותרות של